אוקיי, okay, אז אנחנו הולכים לדבר היום על ש, שני דברים. אני אתחיל בחלק הראשון של השיעור לדבר על שמונה טיפים לחיים לעבודה נכונה עם דאטה. אז זה התבסס על כל הדברים שאתם למדתם בקורס, אבל כמו שאמרתי לכם, אתם בעצם מקבלים בקורס הזה סט של כלים שהם רבי עוצמה, ואם לא יודעים להשתמש בהם בצורה נכונה, אפשר לעשות איתם גם נזק. לפעמים זה נזק כספי ולפעמים זה נזק מורלי שפשוט עושים שטויות עם, עם רגרסיות ועם איך, מה מבינים ומה לא מבינים מהנתונים. אז זה המיקוד של מה שאנחנו הולכים לעשות. אני רוצה לתת לכם את שמונת הדברים הכי חשובים לדעתי שחוקר או חוקרת מתחילים עושים, שיכולים לשפר את העבודה שלהם ולהביא אותה למקסימום של תוצאות במינימום של עבודה. אז הדבר הראשון, דעו את הדאטה שלכם, כלומר, תכירו את הדאטה שלכם, את הנתונים שלכם, וזה ברמה הכי פשוטה של ממש מבחני עיניים. גם בעידן של ביג דאטה, אז נכון, זו מילה שאתם שומעים אותה כל הזמן, קוראים עליה כל הזמן, ביג דאטה זה הדבר הגדול הבא, זה לא הדבר הגדול הבא, זה הדבר הנוכחי שקיים, כבר הדבר הגדול הבא זה כבר משהו אחר, אבל גם בעידן של ביג דאטה, שיש מלא מלא נתונים, שהם נאספים ברמות ש... אי אפשר לעקוב אחריהם. התובנות הכי טובות, המודלים הכי טובים בסופו של דבר, מגיעים ממבחני עין, מזה שמישהו ישב, הסתכל על הנתונים, קיבל תובנה שמכונה לא יכולה לקבל אותה. ואחת הדוגמאות שהראיתי לכם, זה בתחילת הקורס, זה על ההבדל הזה שבין מה אנשים עושים לו שייר בפייסבוק, לבין מה אנשים קוראים. מכונה לא הייתה יכולה לעלות על זה. זו תובנה של בן אדם שמסתכל. ומבין, אוקיי, כשאני אה, נכנס לפייסבוק, אני עם פרסונה מסוימת, וכאשר אני קורא באינטרנט משהו, בפרטיות של המחשב שלי, אני עם פרסונה אחרת. מכונה לא תמיד יכולה לזהות, בפרט לא את הדברים המעניינים. ועד היום, גם עם כל העידן הזה של ביג דאטה ולמידת מכונה, עדיין יושבים בכל החברות הגדולות, יושבים אנשים, אנשים שממש יושבים ומסווגים ועוזרים למכונה ללמוד. כלומר, הם מסווגים. זאתי כתבה שעוסקת ברונלדו, זאתי כתבה שעוסקת בביג דאטה, זאת היא כתבה שעוסקת ככה וככה, וזה עוזר למכונה ללמוד יותר טוב. אז אין עדיין שיטה מספיק טובה שיכולה, להתגב... שיכולה לעבור את ה-human judgment. עכשיו, להכיר את הדאטה, במיוחד שיש לכם הרבה מאוד משתנים והרבה מאוד uh, תצפיות, היה נחמד אם הייתם יכולים לדעת את הערך ספציפי של תצפית 2000 במשתנה 23. כלומר, ממש לשלוט ברמה הזאת של מה קורה בנתונים שלכם. כמובן שזה לא יכול לקרות. אבל גם אם אתם לא יכולים, תוודאו את הדברים הבאים כל פעם שאתם הולכים, ניגשים uh, לנתונים שלכם. תוודאו שאין לכם Outlierים, כלומר תצפיות חריגות. שנובעות מסיבות שאתם לא יכולים להסביר אותן. אז לדוגמה, בתרגיל הראשון שלכם היה לכם מישהו עם 12 שנות לימוד, 12 אלף שנות לימוד, או משהו ב-1500 שנות לימוד. זה אאוטלייר שקל לגלות אותו, ובגלל זה נותנים את זה בתרגיל הראשון. ברור שזה לא הגיוני. יש אאוטליירים שהם יותר מסובכים, יכול להיות שיש אאוטליירים שהם פשוט, הם נכונים, או שלא בטוח האם באמת לתצפית הזאת יש את הערך הזה או לא. לדוגמה, נניח, אני מסתכל ואני רואה שיש כתבה אחת שיש לה, שיש לה, לא יודע מה, 200 מיליון כניסות. אולי זאת כתבה ממש ממש טובה. זה Outlier, אבל זה Outlier שיכול להיות שהמידע שלו הוא נכון. ואז יש שתי דרכים להתמודד, שתי דרכים עיקריות להתמודד עם Outliers כאלה. או שמובילים אותם לאחוזון ה-99, מחליפים להם את הערך, קוראים לשיטה הזאת Wins or Rising, לא... למדנו את זה בשי, בש, ב, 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 בכיתה הזאת, אבל בסופו של דבר ב, אם אתם תחפשו דרכים להתמודד עם Outlierים, לא חסרות דרכים ואפשר eh, למצוא הרבה כאלה באינטרנט. יש Outliers שהם נובעים מסיבות של מידע שהוא לא נכון, יש Outliers שהם נובעים מסיבות שפשוט ככה הדאטה התנהג, ואז זה מעניין לפעמים לחקור ספציפית את ה-Outliers האלה, זאת אומרת, ודווקא שמה הכלים שלימדתי אתכם בקורס הזה, אני מודה ומתוודה, לא עובדים טוב. רגרסיות לא עובדות טוב עם האוטליירים. אז קחו את הדבר הזה בחשבון. אבל בכל מקרה, תבינו אם יש לכם אוטליירים, ותבינו אם אתם צריכים להעיף אותם מהמודל שלכם, לתקן אותם באיזושהי צורה, ומה הסיבה בכלל שיש את האוטליירים שלכם. תוודאו תמיד לפני שאתם מתחילים להריץ רגרסיות, לפני שאתם עושים דברים מורכבים, תסתכלו על הנתונים, תסתכלו על ההתפלגויות שלהם. תראו שהמשתנים שלכם יש להם ערכים שעושים שכל. שזה אומר, תסתכלו על החוזונים, תסתכלו על ההתפלגות, תסתכלו על הטווח, על המינימום ועל המקסימום, על החציון, על הממוצע. תראו האם לכם, האם אתם מבינים מהם יחידות המידה של כל משתנה? כן, כל וכל משתנה. ספציפית אלה שאתם שוקלים להתחיל לעבוד איתם, ותראו שהם עושים שכל. חוץ מזה, יש גם ערכים חסרים. בעולם האמיתי, יש תצפיות מסוימות במשתנים מסוימים שאין להם ערכים, כלומר שיש ערך חסר, אם בגלל שהמשתמש לא הזין את הפרטים שלו במשהו מסוים, או בגלל שפשוט המכונה שהייתה צריכה לרשום את זה לא עבדה באותו רגע, או שהסוקר שסקר קיבל תשובה של אני לא מעוניין לענות. תדעו איך לטפל בערכים חסרים, בעולם האמיתי, בדאטה האמיתי, יש הרבה מאוד ערכים חסרים. אם פשוט מעיפים את התצפיות של ערכים חסרים, יכול להיות שגם בעולם של ביג דאטה לא תישארו עם הרבה נתונים. צריך לדעת איך לטפל בערכים חסרים, לא למדנו את זה ממש לעומק, ממש למדנו את זה טיפה על קצה המזלג. דעו לכם שיש שיטות רבות לטפל בכך. ובכל מקרה, לפני שאתם מתחילים לעשות שום דבר אה, סטטיסטי, תתחילו בלהשקיע זמן בלעבור על המשתנים העיקריים שלכם. תחשבו, כמו בעבודה המסכמת שלכם, אתם יודעים לאן אתם רוצים ללכת, אתם יודעים מה השאלה הכלכלית שאתם רוצים לענות עליה, ומי המשתנים המסבירים, לפחות באיטרציה הראשונה שלכם, שהם המשתנים המסבירים העיקריים. תתחילו בלהסתכל עליהם, תכירו אותם, תסתכלו על ההתפלגויות שלכם. זה ישתלם לכם מאוד. זה יחסוך לכם הרבה מאוד זמן אחרי זה, שלעשות טעות בהתחלה, ולהריץ הרבה מאוד רגרסות ולעשות הרבה מאוד ניתוחים, שבסוף אתם מגלים שיש לכם איזה משתנה שאתם לא באמת הבנתם איך הוא מתנהג. תסתכלו על ההתפלגויות, תסתכלו אם הן עושות שכל, אם יש לכם משתנה של שכר, תראו אם הוא מתפלג בצורה שהייתם מצפים. אם הוא לא מתפלג, תחשבו למה. יכול להיות שיש לכם מדגם שהוא מוטה. יכול להיות שהמדגם שלכם נדגם בצורה שהיא לא באמת מקרית. זה מראש כבר פוסל כל אינסייט שאתם תוציאו מהדאטה הזאת. ואולי אחד הדברים הכי חשובים שאני מלמד כל דאטה סיינטיסט ש, שמצטרף לצוות שלי, זה התכונה הכי טובה לבן אדם שמנתח נתונים, זה פרנויה. תהיו פרנואידים. אתם עובדים עם סטייטה, זאת אומרת יש לכם איזשהו ניסיון קטן בקידוד ובעבודה עם נתונים, לארגן אותם, לסדר אותם, תהיו פרנואידים, תמיד תניחו שיש לכם טעויות בש, בעיבוד של הנתונים. כשמאבדים נתונים, יש הרבה מאוד שלבים, אצלכם זה היה נניח בעבודה המסכמת, אולי זה 50 שלבים, 100 שלבים, 10 שלבים. בדרך כלל בעיבוד נתונים, שזה לוקח משהו כמו 70% מהעבודה של כל מה שקשור ללמידת מכונה ומשין-לרנינג, זה 70% מהעבודה לפחות. אין סיכוי כמעט שבכל הקידוד לא היו לכם טעויות. אין סיכוי. ולכן, אני, כשמציגים לי נתונים, כשמציגים לי תוצאות, הדבר הראשון שאני יוצא, הנקודת ההנחה, המוצא שממנה אני יוצא, זה שמי שמציג לי את התוצאות שלו, טעה. הייתה לו איזושהי טעות, הוא עשה סאבסט לא נכון, הוא עשה, הוא עשה חישוב שהוא לא נכון בדרך. תמיד תבדקו כל צעד שאתם עושים בעיבוד של הנתונים, תבדקו אותו. לפחות בפעם הראשונה שאתם עושים, תבדקו ותוודאו שמה שציפיתם שהפקודה תעשה, באמת נעשה. פשוט תלכו, תסתכלו על שתי תצפיות אחרי שיצרתם משתנה חדש, תראו שזה באמת... המשתנה נוצר כמו שציפיתם. תסתכלו על הדיסקריפטיב סטטיסטיק של המשתנה החדש. תראו שאין לכם פתאום אאוטליירים. לדוגמה, אם אתם מחלקים משתנה חדש שהוא מנורמל, שהוא מחולק במשהו, תסתכלו שאין לכם פתאום את הערך אין סוף. כי אולי לא, לא צפיתם שמה שיש במכנה במקומות מסוימים יהיה אפס. אתם תלמדו מזה ממש ממש הרבה, וזה יחסוך לכם הרבה מאוד עוגמת אה, נפש בשלבים המתקדמים יותר של המחקר. תהיו פרנואידים, זה פחות או יותר התכונה, להיות פרנואיד זה התכונה הכי חשובה של חוקר. אוקיי, okay. אז מכירים טיפה את הנתונים, אחרי זה חשוב להבין שהשלב הזה של לנקות את הנתונים, הוא שלב סופר חשוב. זה לא משנה אם אתם בוגרי קורס מבוא לאקונומטריקה בתואר ראשון באוניברסיטת תל אביב, או שיש לכם דוקטורט בסטטיסטיקה. זה לא משנה אם אתם... מכניסים זבל למודל, ומודל זה יכול להיות רגרסיה ליניארית וזה יכול להיות עמידת matrix factorization נורא מורכבת או רגרסיות מהסוגים שלא למדנו בקורס הזה. כל מודל שנכנס לו זבל, גם הוא יוציא זבל. זה לא משנה, בסופו של דבר אם האינפוט של מודל, רגרסיה, דיפ לרנינג, רשתות נוירונים, לא משנה מה, אם האינפוט שלו הוא מלוכלך, יש בו אאוטליירים, יש בו תצפיות חסרות, יש בו משתנים שהם לא באמת נמדדו כמו שאתם חושבים שהם, המודל הזה לא יהיה טוב, הוא לא ייתן ניבוי טוב, הוא לא באמת יסביר את הקשר הסיבתי. ולכן, לנקות נתונים, זה אחד הדברים הכי חשובים שאתם יכולים לעשות. תשקיעו בזה זמן, בכל עבודה אמפירית שאתם לא עושים. קשה לעשות ניקוי של נתונים בלי שאתם מכירים את הנתונים בעיניים. ולכן השלב הקודם של קודם דע את הדאטה, הוא סופר חשוב. תסתכלו בהתחלה על הנתונים, תראו מה קורה. רק אחרי שראיתם מה קורה, אתם יכולים להבין, זה עושה לי שכל, זה לא עושה לי שכל. אני פרנואיד, אז אני גם, דבר ראשון שאני מסתכל על התפלגות של משתנה, אני מניח שאני מחפש מה לא בסדר פה. תמיד תסתכלו על הנתונים בעיניים חושדות. תשתמשו בגרפים. גרפים זה אחלה דרך באמת להבין, לקבל ראייה הוליסטית של מה קורה במשתנה. אתם למדתם בקורס הזה אולי שלושה גרפים. יש הרבה הרבה יותר צורות להציג נתונים. יש שיטות להתמודד גם עם, עם מיליוני תצפיות שיש לכם באמצעות דיאגרמת סקטר, לא בדיאגרמת סקטר הבסיסית שאתם למדתם בקורס הזה. היא נועדה לאלפי תצפיות או עשרות אלפי תצפיות במקרה המקסימלי. יש הרבה מאוד צורות להציג נתונים. זה מאוד מאוד חשוב גם בשביל שאתם תוכלו למצוא בעיות בנתונים. וגם אחרי זה שאתם מציגים, זה תמיד נחמד להראות גרפים שהם, שהם מעניינים ושבמבט אחד אפשר להבין מה קורה בנתונים. כשאתם מנסים להסתכל על סטטיסטיקה תיאורית, ממוצע זה אחלה, אבל תמיד תזכרו את הבדיחה הזאת על מישהו שטבע בבריכה שהממוצע, שהממוצע העומק שלה זה עשרה סנטימטרים. זה לא תמיד מספר לכם את כל הסיפור. תסתכלו על המינימום, על המקסימום, על האחוזון ה-99, האחוזון הראשון, וגם תייצרו איזושהי היסטוגרמה. שני משתנים שיש להם את אותו ממוצע, הם יכולים להתנהג בצורה שונה לחלוטין, לספר סיפור שונה לחלוטין. בחירת שיטת העמידה. בקורס הזה, אז רוב הדגש שלנו היה על רגרסיה ליניארית, על עומד הריבועים הפחותים. גם בגלל שזה בהרבה מאוד מקרים זה פשוט, זה יפה, כלומר זה, טוב, זה לא בגלל שזה, אנחנו לא מלמדים את זה כי פשוט זה יפה, אנחנו מלמדים את זה כי זה באמת השיטה הכי יעילה להשתמש בעולם הזה של, של אקונומטריקה. את רוב התוצאות שמודל אקונומטרי ייתן לכם, עוד בכלל לפני שלמדתם, אפילו למודל הכי פשוט, רגרסיה ליניארית, את רוב התוצאות ואת רוב האינסייטים שרגרסיה ליניארית תיתן לכם, אתם למען האמת יכולים להראות את זה כבר בשלב של סטטיסטיקה תיאורית. כלומר, לא באמת חייבים להריץ רגרסיה ליניארית. זה כלי בשביל, בסופו של דבר, להכניס לתוך מודל אחד, ואני מדבר על רגרסיה ליניאלית. זה כלי שמאפשר לכם בתוך מודל אחד להכניס הרבה מאוד משתנים ולתת באמצעותו תחזיות ולעמוד את ה... ו... ולעשות רדוקציה של כל האינסייטים לכדי כמה פרמטרים. אבל כל תוצאה... העובדה שגברים מרוויחים יותר מנשים, התשואה על שנת לימוד נוספת, התשואה על שנת ניסיון נוספת, מה העלות של איך הגידול בגודל הבית משפיע על מחיר הדירה, את כל הדברים האלה אפשר להראות כבר בשלב של סטטיסטיקה תיאורית. תיישמו את זה. תשתמשו בסטטיסטיקה התיאורית, לא משתמשים בה מספיק, בשביל להראות את מה שאתם הולכים להראות בסופו של דבר ברגרסיה. רגרסיה זה טוב, זה עושה אוטומציה. בסופו של דבר לתחזיות, כי אתם יכולים לתת תחזיות באמצעות רגרסיה לכל קומבינציה של המשתנים המסבירים שאתם רק יכולים לחשוב עליה, אז זה מאוד מאוד נוח. אבל בסופו של דבר, באמצעות לומר, בהינתן רמה, רמה, רמה ממוצעת של X, זאת הפרדיקציה שלנו של Y, אפשר לעשות את זה גם עם סטטיסטיקה תיאורית, באמצעות ממוצעים הכי פשוטים. למה זה כל כך חשוב? קודם כל, אתם צריכים להיות עדינים ממי שלא למד אקונומטריקה. לא כל האנשים יודעים רגרסיות, וזה בסדר. ולמען האמת, רבים, וטוב, רבים מהאנשים האלה הם יותר מנוסים ויותר חכמים מכם, ויש להם אינטואיציות לא פחות טובות מכם על איך התנהגות של פרטים או של חברות אה, מתקיימת. זה שאתם יודעים אקונומטריקה, זה שאתם יודעים להריץ רגרסיה, זה שאתם יודעים להשתמש בסטטה, זה לא אומר שיש לכם יכולת יותר טובה מאנשים אחרים. להבין מה קורה בנתונים ולתת תחזיות. זה כלי, זה כלי אחד מתוך רבים. למה פשוט זה טוב? כי את רוב התוצאות שאתם מקבלים ברגרסיה ליניארית, אם אתם לא מצליחים לקבל את זה ברגרסיה ליניארית, אז לעבור למודל יותר מורכב, שלא למדנו את רוב המודלים המורכבים יותר, לעבור, לעבור למודל יותר מורכב לא יעזור לכם. אם לא קיבלתם את זה ברגרסיה ליניארית, ולפני זה, אם לא הצלחתם להראות את זה ברמה של סטטיסטיקה תיאורית, המודלים המורכבים לא יעזרו לכם. ואם הם כן יעזרו לכם, זה פשוט בגלל משהו מקרי שקרה. זה לא משהו שהולך להחזיק מים במסד נתונים חדש. אז קודם כל, תמיד תחשבו על איך אני מראה או מראה את התחזיות שלי ברמה הכי פשוטה. באמצעות סטטיסטיקה תיאורית, באמצעות עומד ריבועים פחותים. ואחרי זה אפשר לעבור למודלים ש... שהם יותר מורכבים, שמי מכם שיתעניין או תתעניין, יעברו ללמוד אותם. כשאתם כותבים עבודה אמפירית, כשאתם מציגים מחקרים שלכם, כשאתם מנסים סך הכל לצאת אינטואיציה עסקית למנהל שלכם, תכבדו את הקהל שלכם ותכבדו את הקורא שלכם. מה זה אומר? כמו מה שדיברנו בהדרכה לעבודה המסכמת. דברו פשוט. קצר ולעניין, קחו בחשבון שרוב האנשים שאתם מדברים מולם הם ב-10% מה-attention של מה שאתם מקדישים לעבודה שלכם, אין להם זמן, הם קצרים, ב ב הם קצרים בזמן, ומה לעשות, לא תמיד הם מבינים את כל המונחים המורכבים האלה של סטטיסטיקה, של סטיות תקן, שנויות. תבליטו את התוצאות המרכזיות, תהיו מאוד קונקרטיים לעניין, תגידו מה המודל שלכם כן אומר, מה הוא לא אומר, מה ההנחות שעומדות מאחורי זה. זה אנשים מאוד יעריכו אתכם, אם אתם תציגו את זה בצורה כזאת. ובקיצור, אל תבבלטו ואל תנפחו את מה שאתם עושים מעבר למשהו. עומד הריבועים הפחותים שאליו הקדשנו את רוב הקורס הזה, זה עדיין סוס העבודה המרכזי בשימוש... של עמידת מודלים בשימוש של תחזיות. רוב הווריאציות המתקדמות יותר, הן עדיין מסתמכות בדרך זו או אחרת על מה שעושה עומד הריבועים הפחותים, ואתם ראיתם את זה. גם IV, גם Weighted List squares וגם uh, ה-GLS שלמדנו, זה שיטות שבסופו של דבר לוקחות, והאינטואיציה שעומדת מאחוריהן היא די דומה למה שעושה OLS. הן פשוט שיטות שעושות איזשהו תיקון לבעיה שמתעוררת כי איזושהי הנחה. לא מתקיימת ומחזירות אותנו לעולם הזה שבו כל ההנחות מתקיימות. שיטת הריבועים הפחותים זה עדיין סוס העבודה המרכזי של רוב הסטטיסטיקאים ורוב האנשים, האנשים שמנתחים דאטה. זה לא אומר שהשיטות היותר מתקדמות הן לא מביאות לתוצאות הרבה יותר טובות, אבל שוב, אם אתה לא מצליח להראות תוצאות באמצעות ריבועים פחותים, כנראה שהמודלים המורכבים יותר גם לא, לא יעבדו. Fixed Efects זה עדיין עכשיו עומד ליניארי, זה פשוט עומד שהוא, ראיתם, הוא גם, זה איזושהי וריאציה של עומד הריבועים הפחותים, הוא עושה איזשהו, איזשהו תיקון, וכאן הוא בעצם משתמש בזה שיש לכם נתוני פאנל שהם יותר עשירים, ואז אתם יכולים לתקן השמטות של משתנים מסוימים שהם קבועים על פני זמן. תשתדלו לעבוד עם פיקסט אפקט, כלומר אם אתם חושבים שיש לכם איזושהי בעיה בנתונים, איזושהי השמטה של משתנה, שווה... להשקיע את הזמן ולאסוף עוד נתונים שהם על פני זמן, לא רק להסתכל בחתך רוחב. היום זה די פשוט להשיג את זה בגלל שאין בעיה של להשיג נתונים, יש יותר מדי נתונים, קצת מדי אנשים שיודעים לנתח נתונים בחוכמה. אז פיקסט אפקט, על אף שהקדשנו לו רק, לשיטה הזאת היא רק שיעור אחד, זאת אחת מהשיטות הכי טובות לטפל בבעיות של השמטות של משתנים שאין לכם מושג מה הם. ושוב, היתרון של מודל שהוא ליניארי הוא פשוט להבנה. זה בסך הכל מה עושה רגרסיה ליניארית? אתם ראיתם. היא מסתכלת על ההשפעה של x1 על y בהינתן x 2 מוחזק קבוע. זה מאוד מאוד דומה ללהסתכל על תוחלת מותנית לעומת תוחלת לא מותנית. זה פשוט להבנה. זה עוזר לכם באיטרציות שאם אתם רוצים לחזור אחרי זה ולתקן את הנתונים, להשתמש במשתנה אולי אלטרנטיבי, זה ייתן לכם אינסייטים מאוד ברורים. על איזה משתנה תורם ל... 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 לתחזיות ואיזה משתנה לא תורם לתחזיות. אז זאת שיטה שהיא גם עובדת ממש טוב וגם היא בעצם אינטואיטיבית בשביל האיטרציות האלה, שאתם כל הזמן חוזרים על הנתונים, מייצרים משתנים שמצליחים לנבא יותר ויותר טוב. אל תשתמשו הרבה בפולינומים. כלומר, X בריבוע, X בשלישית, בתור משתנה מסביר. אמרתי לכם, לימדתי אתכם את זה כחלק מה... מהנושא של רגרסיה מרובת משתנים, ניסיון וניסיון בריבוע, להשתמש בשניהם בתור משתנים מסבירים. זה טוב עבור, במיוחד בכלכלה, עבור משתנים, סט מאוד מצומצם של משתנים, שפשוט יודעים שהם מתנהגים בצורה כזאתי או בצורה כזאתי. אל, don't abuse this technology, אוקיי? Okay, זה לא ממש טכנולוגיה, את הטכנולוגיה הסטטיסטית הזאתי, בשביל פשוט שיהיה לכם מודל שמצליח לקבל r squared מאוד גבוה. זה ממש ממש לא מומלץ, כי בעצם התחזיות של המודל הזה לא הולכות לעבוד טוב. אין הרבה, אין הרבה משתנים בעולם הכלכלי וגם בעולם בכלל, שבאמת מתנהגים בצורה שהיא כזאת. אין הרבה משתנים כאלה. אז תחשבו טוב לפני שאתם משתמשים בפולינמ, בפולינומים. פשוט זה יפה. עכשיו אנחנו סוף סוף מדברים על אקונומטריקה. שימו לב. אמרתי לכם, אקונומטריקה זה, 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 זה ארגז של כלים מאוד חזק, אבל אם לא מבינים את העניין של איך לעבוד עם נתונים, מה הכוח שלו ומה החסרונות שלו, זה עושים איתו הרבה הרבה שטויות. צאו מנקודת הנחה שתמיד העומד שלכם מוטה. אתם כבר אנשים בוגרים, ואני יכול לומר לכם את זה, התחלנו עם זה שאנחנו רוצים חוסר הטעיה, העומד שלכם תמיד מוטה. תמיד אתם משמיטים איזשהו משתנה, תמיד יש איזושהי בעיה, השאלה היא עד כמה. תפרידו בין קורלציה, שזה עוזר לנו עבור אולי לנבא, לבין סיבתיות. אמרתי לכם שאולי אחד הדברים המרכזיים שהאקונומטריקה שמה עליו דגש, וזה ההבדל בין ה-regression analysis של כלכלנים וה-regression analysis שמשתמשים בו ב-data mining וב-machine זה בעצם שהכלכלנים רוצים להבין את ההשפעה הסיבתית של משתנה על מנת להשפיע על המדיניות. תעשה ככה. יקרה ככה. אני לא רוצה רק לנבא שכש-X קורה אז Y קורה, זה אני יכול בעצם לומר במדינות שבהן, בארצות שבהן יש יותר שוטרים, אני, אני צופה גם שיהיה יותר פשיעה. זה לא אומר שהיותר שוטרים גורם ליותר פשיעה, ואנחנו למדנו בעצם איך האקונומטריקה נותנת לנו כלים בשביל להתחכות אחרי הקשר הסיבתי. תמיד תחשבו, האם מה שאתם רואים זה ניבוי, זה קורלציה, או שזאת סיבתיות. אין כל כך דבר רע בקורלציה וביכולת ניבוי. אם יש לכם מודל שאתם לא יכולים להשפיע על, ה, על המדיניות, אבל זה עדיין עושה מודל, ש, זה עדיין מודל שיש לו יכולת חיזוי טובה, זה אחלה. זה רוב החברות בעולם הטכנולוגי משתמשות בזה, זה בסדר. אבל אם אתם רוצים להשפיע על מדיניות, אתם צריכים סיבתיות. ותזכרו את הדוגמה הזאת עם החסידה ולהיכנס להיריון. מרגע שאתם יוצאים מנקודת הנחה שהמודל שלכם הוא מודל מוטה, תמיד תחשבו מה המשתנים שהשמטתם מהמודל. כמה הם מתואמים עם מה שהשארתם במודל, עם המשתנים המסבירים שלכם. מה האפקט של המשתנה המושמט על המשתנה התלוי. הדוגמה הכי טובה זה בעצם בדוגמה של השמטה של יכולת מהמודל, כאשר אנחנו רוצים לראות את ההשפעה של שנות לימוד על שכר. אז אנחנו מבינים שיכולת מתואמת עם השכלה, אנחנו מבינים שיכולת אמורה להשפיע בצורה חיובית על שכר, ודרך זה אנחנו, אפילו שהשמטנו את המשתנה הזה, אנחנו מבינים האם העומד שלנו, של תשואה להשכלה, האם הוא מוטה כלפי מעלה, או האם הוא מוטה כלפי מטה. אפילו כשיש לכם עומד שהוא מוטה, בהינתן שאתם מצליחים להבין האם זה עומד שהוא מוטה כלפי מעלה, או עומד שהוא מוטה כלפי מטה, אתם עדיין יכולים לקבל החלטות עם זה. למה? כי אם אתם גיליתם שהעומד שלכם הוא מוטה כלפי מטה והתשואה להשכלה שקיבלתם היא חצי אחוז, אז כנראה שלא שווה ללכת ללמוד עוד שנה. תמיד תסתכלו על הגדלים ובשילוב הזה של האם העומד מוטה כלפי מעלה או מטה, תבינו האם אתם עדיין יכולים לקבל החלטה. זה עדיין, זה שהעומד מוטה זה לא אומר, על אף הרבה מאוד מהדברים שאני מלמד אתכם, זה שקיבלתם הטיה זה לא אומר שהמודל לגמרי חסר משמעות ושאי אפשר להשתמש בו. אז אני בכוונה מפריד בהנחות הקלאסיות את ההנחות שמדברות על האם X מתואם עם ההפרעה הקראית, כלומר השמטה של משתנה, וכל ההנחות האחרות שהיינו צריכים בשביל החישוב של השונויות. תחשבו, כשאתם מריצים את הרגרסיה, האם סביר או לא סביר שהנחות של EQ מטעם סדרתי והומוסקדסטיסיטי, האם ההנחות האלה מתקיימות או לא מתקיימות? אם הן לא, לא מתקיימות? תשתמשו ברובה סטנדרט ארוז. הרובה סטנדרט ארוז נמצא שם בשביל שתשתמשו בו, אבל תמיד תשתמשו בזה רק כאשר יש לכם מספיק תצפיות. כשיש לכם קצת תצפיות ואתם משתמשים ברובה סטנדרט ארוז, זה אתם יכולים לקבל כל מיני שטויות. זה נועד רק עבור מדגמים שהם ממש ממש גדולים. תזכרו. שעצם העובדה שיש לכם המון המון נתונים, וזה מאוד רלוונטי, בפרט בעולם של ביג דאטה ושכל החברות טכנולוגיה, יש להם מלא מלא נתונים, וגם לא רק חברות טכנולוגיה, כל חברה יש לה מלא מלא נתונים. הרבה נתונים זה לא אומר מודל טוב, הרבה נתונים זה לא אומר יכולת ניבוי טובה, כי אם העומדים שלכם הם מוטים, אם חישבתם לא נכון את הסטיות תקן, אז המודל הזה לא שווה כלום, הוא לא ינבא טוב. מובהקות סטטיסטית זה ממש לא מובהקות כלכלית. תפרידו בין שני הנושאים האלה. כשיש מסדי נתונים גדולים, זה כמעט לא בעיה לקבל שכמעט כל מקדם שלכם ברגרסיה הוא מובהק סטטיסטית. זה לא אומר שאתם צריכים, א', להשאיר את זה במודל, וזה בניגוד קצת למה שאני לימדתי, לימדתי אתכם בקורס הזה. לפעמים, אם יש לכם הרבה מאוד משתנים, שהתרומה שלהם ל-R-squared או שהתרומה שלהם למודל היא יחסית שולית, יכול להיות עדיין שהם יהיו מובהקים סטטיסטית, אבל זה לא אומר שאתם צריכים להשאיר אותם במודל, וזה בטוח לא אומר שהם מובהקים כלכלית או שהם משתנים שהם מעניינים. מודל קצר זה מודל טוב, בפרקטיקה, כן? עכשיו אני מדבר איתכם ממש על הפרקטיקה. אם יש לכם עומד שהוא מובהק ברמת ביטחון של מעל 99%, זה כבר לא משנה אם זה 99% או שזה... 99.9999 זה ממש לא מעניין. בפרט כאשר יש לכם המון המון נתונים. תתמקדו יותר ביכולת הניבוי, תתמקדו יותר בהשפעה סיבתית, זה הרבה יותר חשוב. איך אתם מבדילים בין מובהקות כלכלית למובהקות סטטיסטית? קודם כל מובהקות כלכלית צריכה להיות מובהקות סטטיסטית. אין משהו שהוא מובהק כלכלי שהוא לא מובהק סטטיסטית, קודם כל. אבל ההפך הוא לא נכון. איך אתם מחליטים, אחרי שקיבלתם מקדם שהוא מובהק סטטיסטית, איך אתם מחליטים האם זה מובהק כלכלית? זה שילוב של הבנה, של הבנה אינטואיטיבית. האם חצי אחוז עלייה של תוספת שכר על כל שנת לימוד זה הרבה או קצת? אני לא יודע, צריך לחשוב על זה. האם השקעה של מיליארד שקלים, במיוחד, אגב, הדברים האלה מעלים שאלות מאוד חשובות, במיוחד בתחום הכלכלי. האם ההשקעה של מיליארד שקלים על מנת למנוע הרוג אחד בתאונות דרכים, זה שווה או לא שווה? זה מובא כלכלית או שזה לא מובא כלכלית? תמיד תחשבו האם הגודל, ממש הפר, העומד לפרמטר שאתם מקבלים, הוא גדול או לא. אחת הדרכים להסתכל על זה, זה להבין האם עומד הוא, האם השפעה היא חזקה כלכלית או לא, זה להסתכל עליה במונחים של סטיות תקן, סטיות תקן של ה-Y. אז אם אני יודע שיש לי התפלגות של ההשכלה, של השכר, ואני יודע ששנת לימוד אחת מוסיפה לי עשירית סטיית תקן לשכר, או להסתכל לחלופין באחוזים, זה עוזר לנו בשביל להבין את המאגניטוד. זה גם עוזר לכם לתרגם את ההשפעה של שנת לימוד אחת נוספת לעומת ניס... שנת ניסיון אחת נוספת. מי מהם יותר חזקה? אבל יש פה הרבה עניין של שיקול דעת. מה שאמרתי זה שלפעמים, וזה קצת בניגוד לדברים שאני אה, מלמד אתכם בקורס, לפעמים יש לכם משתנים שהם מובהקים סטטיסטית, אבל אתם לא תכניסו אותם למודל. למה? כי הם לא תורמים מספיק לניבוי, כי ההשפעה הכלכלית שלהם היא לא מספיק חזקה. לפעמים אפשר להעיף אותם. בפרט אם המודל שלכם מראש הוא כבר נורא נורא מורכב. למה? כי פשוט זה יפה. מודל שהוא פשוט, שמצליח להסביר את המציאות עם עשרה משתנים מסבירים. יותר טוב מאשר מודל עם עשרים משתנים מסבירים, עם, עם 100 משתנים מסבירים, עם אר סקוורט שעלה בעשירית האחוז. נתוני פאנל, תשתמשו בפיקסט אפקטס. שוב, לא הקדשנו לזה הרבה מאוד זמן, אבל זה נושא מאוד מאוד חשוב, והוא מתבסס על כל הידע שאתם צברתם במהלך כל הקורס. תשתמשו בפיקסט אפקטס שאתם יכולים, זה יפתור לכם הרבה מאוד בעיים, בעיות, אבל תבינו מה הפיקסט אפקטס תופס. כלומר, כשאתם מכניסים משתנה דמי למאמן, למדינה, לעיר, למכונית, ללא יודע מה, תבינו מה, הוא, מה, מה האפקטים שהמשתנה הזה בעצם מצליח לתפוס. אז בדוגמה של מאמני כדורסל שנתתי לכם, זה תופס את הנטייה של מאמן תמיד לא לשחק עם שחקנים צעירים. תחשבו, האם... הנטייה הזאת היא נטייה קבועה על פני הזמן או לא, כי אם היא לא קבועה על פני זמן, אז פיקסט אפקטס לא עוזר לכם פה לפתור את הבעיה של האנדוגניות. עוד דבר חשוב, כשאתם מריצים פיקסט אפקטס ויש לכם אפשרויות אלטרנטיביות להרצה של מה הפיקסט אפקטס או מה המשתנה דמי שאתם רוצים לבלוע במודל, תשוו כמה ספציפיקציות שיש בהם פיקסט אפקטס שונים. אז לדוגמה, אצלי, אני הרצתי במחקר שלי, הרצתי פעם אחת פיקסט אפקט למאמן, פעם אחת פיקסט אפקט לעונה, פעם אחת פיקסט אפקט לשחקן, פעם אחת פיקסט אפקט לבעלים של קבוצה. תראו האם התוצאות שלכם הן יחסית קונסיסטנטיות. אל תפחדו להריץ כמה רגרסיות עם שינויים קלים ולראות כמה בעצם התוצאות והמסקנות שאתם מקבלים הם תוצר של ספסיפיקציה ספציפית. או שהתוצאות שלכם הן יחסית עמידות או רובסטיות. ספציפית ב-fix effect, וכשאתם מסתכלים ב-selection, בנתוני פאנל, תוודאו שלא יצרתם בעצם זה שאספתם נתוני פאנל, שלא יצרתם selection bias, כלומר, שלא יצרתם מצב שספציפית מי שהצלחתם לאסוף עבורו נתונים מכמה שנים, זה לא סתם חברות שפשוט שרדו כמה שנים. נכון? כי החברות הטובות זה אלה שיהיה לכם נתוני פאנל עליהן. חברות שהן גרועות, שנופלות תוך שנה, לא יהיה לכם נתוני פאנל עליהן. ולכן זה יוצר לכם אינהרנטית. ברגע שאתם עוברים לנתוני פאנל, זה נותן לכם אינהרנטית, סלקציה, וזה אומר שהעומדים שלכם הם מתאימים ספציפית לסוג הזה של החברות, אבל לא לכל חברה. מה זה מודל טוב? דיברנו על זה כמה פעמים. אז קודם כל, תיזהרו מאוד. ממדד טיב ההתאמה. דיברנו על R-squared בתור זה שזה מדד שהוא אחד המדדים הכי מתאים ומסוכנים שיש בעולם הזה של אקונומטריקה ושל סטטיסטיקה. מדד טיב ההתאמה אומר לכם דבר אחד ויחיד, הוא אומר לכם כמה המודל שלכם מצליח להסביר את מה שנמצא במדגם שעליו למדתם. אבל עכשיו אתם יודעים OLS, אתם יודעים מספיק להבין איך OLS עובד. OLS נבנה, הקו שנבחר לכם, הוא נבנה בצורה כזאת שממקסמת את R-squared. כלומר, R-squared זה מדד שהוא נורא נורא מטעה. אתה תצא מחוץ למדגם, אתם תנסו לתת את החזיות מחוץ למדגם, הוא לא יעבוד אותו דבר כמו שהוא עבד במדגם, עם אותו מודל. איך עובדים בעולם של Machine Learning בשביל לוודא ש-R-squared לא יטעה? לא למדנו את זה בקורס הזה, ואני אסביר את זה בשתי דקות. לוקחים את מסד הנתונים שלכם, מפצלים אותו. 80% קוראים לזה Training Set, 20% קוראים לזה Test Set. את המודל לומדים על ה-Training Set. את ה כמה המודל הזה מצליח לנבא טוב, על מי בודקים? על ה-Test Set. למה? כי ה-Test Set לא גרם לבחירה של הקו, של הקו שנבחר. זה הכל. ככה בעצם בודקים. שהתוצאות שקיבלתם, הם לא נבנו אך ורק כדי להתאים לתוקף של מה שיש בתוך המדגם הספציפי, אלא שיש לו איזשהו תוקף חיצוני. זה כל הסיפור. תלמדו מתי המודל שלכם הוא טוב מספיק. מה זה אומר טוב מספיק? אפשר לעשות, להתעמק על עמידת מודל אחד במשך חמש שנים, קוראים לזה דוקטורט. תיזהרו. להתעסק יותר מדי עם מודל, בפרט שאתם, אם אתם תצאו לעבודה בעולם העסקי, לפעמים בעולם, בהרבה מאוד מקרים בעולם העסקי, יש מודל שהוא טוב מספיק. מה זה טוב מספיק? זה אומר ש... תחשבו על זה בתור כלל פרטו, 80% ממה שאפשר להסביר עם מודל, הצלחתי להסביר, עם מודל שהוא נורא נורא פשוט. איך עושים את זה? אמרנו, מה זה מודל טוב? מודל שהוא משכנע שמישהו מוכן לשים כסף על המודל שלכם ולעשות תחזיות ולקבל החלטות מדיניות לפיו. אם שכנעתם את הקהל שלכם, אם שכנעתם את עצמכם שהמודל הזה עובד טוב, עשיתם מספיק בדיקות שאתם מרגישים it's good enough, אל תשקיעו את העוד 80% זמן בשביל ה-20% הנותרים. זה בדרך כלל לא תשואה טובה לזמן שלכם. אז מה זה מודל טוב? אמרנו, מודל שאתם משכנעים את עצמכם שהוא עובד, לא בגלל שבא לכם חמש אחרי הצוהרים ובא לכם ללכת הביתה, אלא זה מודל שאתם מוכנים לשים עליו כסף, Stakes in the game, מודל שאתם מוכנים לסכן את המוניטין שלכם עליו, שהבוס שלכם מוכן להשקיע עליו כסף ולקבל החלטה של מדיניות. ובסוף אני אגיד לכם משהו כזה, זה השיעור האחרון שלנו באקונומטריקה, יכול להיות שאתם לא תפגשו יותר את המונח הזה רגרסיה בחיים שלכם, אתם כן תפגשו, כי זה רק הולך ונהיה יותר ויותר אה, אה, מרכזי, וכל העולם הזה של החלטות על בסיס נתונים, כבר דיברנו בשיעור הראשון, כמה זה רק הולך יותר לכיוון הזה. תעשירו את הידע שלכם כל הזמן, זה לא נגמר בשיעור הזה. יש עוד המון המון מודלים והרבה הרבה שיטות והרבה מאוד טכניקות שאתם לא למדתם, שאם אתם באמת תרצו לקחת את המקצוע הזה ברצינות, זה לא משנה אם אתם תהיו כלכלנים. או שאתם תהיו דאטה סיינטיסט, או שתהיו אנליסטים, או שאתם אפילו תהיו מנהלים שמציגים להם נתונים. או שאתם תרצו מחר לפתוח חברת סטארט-אפ שאיכשהו מאבדת נתונים ועושה איתם דברים שטובים לאנושות או לארנק שלכם. אתם תהיו חייבים להעשיר את הידע שלכם, זה לא נגמר בשיעור הזה. איך להעשיר את הידע הזה? תשקיעו זמן בללמוד שיטות חדשות. אז אמנם אמרתי שרגרסיה ליניארית זה ה... סוס העבודה המרכזי, זה לא אומר שאי אפשר לעשות דברים הרבה הרבה יותר מופלאים באמצעות רשתות נוירונים ומטריקס פקטוריזיישן ואפילו רגרסיה לוג'יסטית, שזה לא הרבה הרבה שונה מרגרסיה ליניארית. איפה ללמוד את זה? זה לא חייב להיות באוניברסיטה, זה יכול להיות באוניברסיטה, תיכנסו לשיעורים אפילו בלי לקחת אותם ממש ברמה של להירשם אליהם. למרות שעדיף להירשם, כי אם אתם נרשמים אז אתם בעצם... יותר עם סטייקס אינדה גיים כאן, אתם בעצם יותר מחויבים לזה. יש המון המון פלטפורמות מעולות ללמוד בהן קורסים, או בחינם, או בסכומים מאוד מאוד סמליים. יש את קורסרה, יש את יודאסיטי, יש את EDX ויש את יוטיוב, כמו שהקורס שלכם נמצא עכשיו ביוטיוב, בלי להירשם ובלי שום דבר. הפלטפורמות האלה יש בהן קורסים מופלאים, ברמה מאוד מאוד טובה. ומאוד מוכוונים לעולם הפרקטי והעסקי. אם אתם רוצים ללמוד משהו חדש, תשקיעו את הזמן הזה, זה ישתלם לכם. כי את הבסיס של מה זה למידה, מה זה מודל, אתם יודעים כבר. ולכן הקפיצה הזאת מרגרסיה ליניארית למודלים שהם הרבה הרבה יותר מורכבים, בכל מה שקרוי supervised learning, כלומר למידה שהיא, supervised, אין לי מונח יותר טוב לזה בעברית. אתם יודעים כבר, הרעיון הזה הוא מאוד מאוד דומה בין מה שעושים באקונומטריקה ומה שעושים במשין לרנינג. זה לא הרבה הרבה יותר מורכב. אם אתם רוצים ממש לפתח מודלים משלכם, זה כן, אתם תצטרכו לעשות איזושהי קפיצה. אבל היום, בניגוד ללפני עשר שנים, כל החומר פשוט נמצא. מה שצריך זה את הרצון, את האהבה לזה, וטיפה זמן. תלמדו פלטפורמות חדשות, לא רק סטייטה. תלמדו לעבוד עם R, תלמדו לעבוד עם פייתון, קחו קורס בתכנות, זה ישתלם לכם, לא משנה, אפילו אם אתם לא תהיו מהנדסים, תלמדו לכתוב קוד. סטייטה זה איזושהי התפשרות שאנחנו עושים פה, כי מצד אחד אנחנו רוצים ללמד אתכם קידוד, אבל מצד שני זה לא ג'אווה, בסדר? אנחנו לא רוצים להשקיע עכשיו שכל הקורס יהיה סביב העולם הזה של קידוד, אבל אנחנו הולכים יותר ויותר לעולם שבו... שינון של חומר הוא פחות חשוב, אבל מצד שני לדעת לתפעל מכונה שתעשה את העבודה בשבילך, זו, זה סקיל שהוא הרבה הרבה יותר חשוב. תחשבו את מה שאתם עושים בסטייטה, נניח את העבודה המסכמת שלכם, איך הייתם עושים את זה באקסל? אפשר לעשות את זה באקסל, אבל בלי לדעת את הפונקציות היותר מתקדמות של אקסל, מקרואים ועוד כל מיני קצת ויז'ואל בייסיק ודברים כאלה, אתם הייתם עושים את זה בעבודה הרבה יותר סיזיפית, זה לא משהו פרוגרמטי. שאוי, שנייה, שכחתי איזשהו פסיק, ואז אני יכול להריץ את כל הסקריפט הזה מחדש. או שאוי, נכנס לי עכשיו דאטה סט חדש, אני יכול להריץ את הכל במכה אחת בלחיצת כפתור. העולם הזה של לדעת לקודד, של לדעת לתפעל תוכנה, הוא סופר סופר חשוב, ואני אומר לכם את זה בתור בן אדם, שגם אני כמוכם התחלתי מכלכלה ורק אחרי שהתחלתי לעשות עבודת מחקר, הבנתי כמה זה חשוב לדעת לקודד, לדעת איך קוד עובד. ושוב, זה לא רק עבור מחקרים שלכם, אם אתם אי פעם תרצו לפתוח חברת סטארט-אפ, אתם תצטרכו להבין איך קוד עובד. אתם לא תהיו מנהלים טובים אחרת. תעבדו כל הזמן עם נתונים חדשים. אל תגבילו את עצמכם רק לעבוד, בגלל שאתם כלכלנים, אך ורק לעבוד עם נתונים כלכליים. יש פלטפורמות כמו Kagel, שאתם יכולים להיכנס ולהשתתף בתחרויות. אם תהיו ממש טובים, אולי תזכו גם בכסף. תורידו נתונים מכל מיני סוגים חדשים, אם זה של לעשות תחזיות לקליק ואם זה לסווג מי הולך לחזות, מי היה אמור לשרוד את השקיעה של הטיטניק. יש מלא מסדי נתונים מופלאים ומעניינים שמספרים סיפורים ממש ממש מגניבים. אבל צריך לאהוב את זה וצריך לרצות לעשות את זה. וזה סקיל, זה שככל שאתם עובדים על מגוון שונה של נתונים, אז ככה אתם תפתחו את הסקיל הזה. וזה שריר חדש, לרובכם זה שריר חדש, זה ברור לי לחלוטין, וזו וזאת הסיבה שזה אחד מהקורסים הקשים ביותר בתואר ראשון. תישארו בכושר מבחינת קידוד, לא משנה גם אם אתם uh, הולכים לנהל, תמיד תקדישו איזה משהו כמו, לא משנה באיזושהי עבודה שאתם עושים, אלא אם כן אתם כבר ממש ביג שארץ ואז אין לכם ממש זמן, אבל תישארו בכושר מהבחינה הזאת של איך לעבוד עם נתונים, איך לכתוב... Uh, קוד בסטייטה או לכתוב קוד ב-R או בפייתון או וואטאבר. זה סקיל שברגע שרוכשים אותו, זה מעולה וכדאי להישאר איתו כמה שיותר זמן. זה שווה גם מבחינת זה שאתם תוכלו להבין כשמציגים לכם דברים, האם יש סיכוי שמישהו עשה טעות או לא, ואנשים כל הזמן עושים טעויות, אמרתי לכם, תהיו פרנואידים. אבל זה גם צורת חשיבה שהיא מאוד מאוד בריאה, במיוחד לעולם שלנו היום. תעקבו בטוויטר אחרי מובילי דעה בתחום, לא חסרים אנשים כאלה. זה אחלה דרך בשביל לשמוע על טכנולוגיות חדשות, לשמוע על, אה, אה, על, על פשוט חברות חדשות ומוצרים חדשים שהם יוצאים בתחום, וזה בכל תחום, הסברתי לכם כבר בשיעור הראשון. זה לא משנה באיזה תחום אתם הולכים. מי שלא מקבל החלטות לפי דאטה, is just another person with an opinion. ולשם העולם, זה לא שהעולם הולך לשם, העולם נמצא שם כבר. אז כמה שיותר אתם תתעדכנו, שתשמעו יותר על דברים חדשים, זה גם יעשיר את הידע שלכם בתחום, וזה גם יגרום לכם לאהוב יותר את התחום הזה. כי בסופו של דבר, כמו שראיתם, אפשר להסתכל על עבודה עם נתונים, בתור משהו נורא טכני. לוקח משהו, מריץ, אוקיי, שמתי את הפסיק או לא שמתי את הפסיק בתוכנה, בקוד שלי, פתאום קיבלתי אירו, עכשיו לך תחפש איפה הטעות, אוקיי, ניקיתי את הנתונים, הרצתי רגרסיה, קיבלתי תוצאה. אפשר להסתכל על זה ככה, ואפשר להסתכל על זה בתור עבודה עם נתונים, זה שאתם בעצם סופרים, שמספרים סיפור. אתם רוצים לספר סיפור באמצעות הנתונים, על בסיס התנהגות של אנשים, של פרטים, של חברות, לספר סיפור. וזה סיפור... מעניין הרבה הרבה יותר מכל מה שאתם יכולים לעשות בחשיבה על דברים בלי שבאמת יש להם תימוכים בעולם האמיתי, או להריץ ניסויים במעבדה. כמובן זה לראייתי, כן, בתור בן אדם שעשה גם ניסויים במעבדה וגם הלך לעולם הזה ספציפית של, ה, של הנתונים. אפשר להשתמש בניסויי מעבדה בשביל לחדד או בשביל להוכיח קצת יותר טוב את מה שאתם מראים בנתונים, אבל בסופו של דבר, אתם לא תוכלו אך ורק על בסיס ניסויי מעבדה לקבל החלטות ולעשות פרדיקציות. זה הרבה הרבה יותר בעייתי. אז ההסתכלות שלי, היוריקה הה פוינט, היוריקה מומנט שהיה לי, כשאני רץ, שאני, לא הרצתי, שאני למדתי אקונומטריקה לפני, כמה שנים זה היה? לפני 14 שנה, למדתי את הקורס הזה בדיוק כמו שאתם, אני ישבתי בכיתה הזאת גם בשעה מאוחרת ו... ולמדתי את, ה... את הקורס הזה. היוריקה המומנט שהיה לי, שבעצם הבנתי שזה מעניין אותי יותר מאשר לעשות מסלול אחר לחלוטין שחשבתי עליו, זה ברגע שהבנתי שדאטה זה מספר סיפור, ואפשר לספר סיפורים ממש ממש מעניינים באמצעות נתונים. וכן, יש לזה חלקים טכניים, ויש לזה לפעמים חלקים מעצבנים, והתוכנה עובדת ולא עובדת, והנתונים uh, הם נורא מורכבים, ולהבין מה קורה שם. אבל זה, בסופו של דבר זאת עבודה שהיא יצירתית. ומה שאתם מכניסים לשם, הרעיונות שאתם מכניסים לשם, זה מה שיעשה את זה בסוף, האם זאת עבודה שהיא uh, גם מתרגמת בסופו של דבר לקבלה של החלטות ולשיפור של חיים של אנשים, או כמו שאמרתי לפעמים, גם את הכיס שלכם. אז זה מה שהיה לי לספר לכם על שמונה טיפים הכי חשובים שאני אספתי למעלה מעשר שנים של עבודה עם נתונים. אני מקווה שזה יועיל לכם גם אם אתם תלכו לכיוון הזה וגם אם אתם לא תלכו לכיוון המחקרי הזה, ואני פתוח לשמוע שאלות אם יש לכם.